בוא נגיד שלום לדוקטור הדס לובינסקי. שלום לך, דוקטור לובינסקי. שלום וברכה. את מומחית למדוזות מהמכון לחקר הימים והאגמים בחיפה, ואנחנו פונים אלייך, אנחנו קצת מפחדים שוב מהמתקפה הבאה אלינו לרעה. לא צריך לפחד, זה עניין שקורה בשנה, גם השנה, לא יוצא דופן. מדובר בנחיל, שכבר נמצא ברובו כמעט בכל חופי הארץ, אמנם בעיקר עדיין מרוחק מהחוף, אבל כבר כאן. כבר כאן, מה זה אומר? כמה רחוקים הם? האם זה אומר שכבר בסוף השבוע הבא, מדינת ישראל, עם ישראל שרוצה קצת להצטנן, לא יכול ממש פרקטית להיכנס לים? תראו, כאן זה אומר שהוא במרחק מאות מטרים מקו החוף, אבל עם הזרמים, עם הגלים, המדוזות מתחילות להיפלט אל החופים, וזה כבר אנחנו מרגישים ומקבלים דיווחים ורואים מדוזות על החוף בקריות, ואפילו שהגיעו להחזיב. כאשר הנחיל יהיה ממש בשיאו, ואנחנו רואים את המדוזות קרוב אלינו, יש להימנע מכניסה למים, או להיכנס עם לייקרה ארוכה, לייקרה גם על הרגליים, אין טעם להיכנס ולהיצרב. אבל אם אנחנו לא רואים את המדוזות, אז עדיין אפשר לשחות, להצטנן, להסתכל כל הזמן מסביב ולראות שאין איזושהי מדוזה שממש מגיעה ומתיישבת עלינו. אבל זו תקופה כזו, זה כל קיץ, אנחנו יודעים, וזה קורה דווקא בחופש הגדול, דווקא בשיא החום, אבל זה כבר חלק מהשגרה. כן, אבל את יכולה להסביר לנו בעצם, מה ההסבר לה הגעה של המדוזות אלינו, מה, יש הסבר, נכון? זה קשור למים, חמים, קרים, זרמים. כן, צריך, קודם כל אני רוצה לציין שהמדוזה הזו, אותה מדוזה שמדברים עליה, שהיגרה מדרך תעלת סואץ לפני יותר מ-35 שנה, היא כבר כאן, היא נמצאת כאן, היא לא מאגרת כל שנה מחדש. יש למדוזה הזו מחזור חיים מאוד מיוחד, שבחודשי החורף, בתקופה שהמים קרים, היא יושבת אי שם בקרקעית הים, אנחנו לא יודעים להגיד בדיוק איפה, בצורה מאוד מאוד קטנה, בגודל של מספר מילימטרים, ושם היא מעבירה את חודשי החורף הקרים. עם התחממות מהים, אותה מדוזה, אותו פוליפ כזה ראשוני, עובר מטמורפוזה, שינוי צורה, ומתחיל לשחרר מדוזות קטנות לתוך המים. אותן מדוזות קטנות בגודל של 2-3 מילימטרים, תוך חודשיים, הופכות להיות היצורים הגדולים שאנחנו רואים אותם כאן ועכשיו. המדוזה, אמנם יש לה יכולת שחייה, אבל יכולת שחייה מאוד מאוד קטנה. ולכן היא בעיקר נסחפת עם הזרמים ומתגלגלת אלינו עם הגלים. אז זה לא שהיא רוצה לבוא לחופים, זה לא שיש לה מה לחפש על החוף, אין לה איזושהי מטרה להגיע דווקא אלינו, היא רוצה להישאר בים, היא רוצה להישאר במים העמוקים, אבל היא נסחפת אלינו, ואז אנחנו מקבלים את כל המים הצורבים האלה ואת כל, הכמות הגדולה הזו של, טוב, של המדוזות טיפ, בקרבה. טיפ, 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 חשוב מאוד, מה עושים? נצרבנו, כואב, רצח, צרחות, אדום, וזה לא פיפי, נכון? לא פיפי. לא, אטילה, לא. נכון, לאחרונה גילו באוניברסיטת חיפה שהשתן שלנו לא מספיק חומצי בשביל לנטרל את ארץ המדוזות. אז אני אומרת, באמת, בשיא הנחיל שזה עכשיו, ואולי בשבועיים הקרובים, אם אנחנו רואים מדוזות, אז להימנע. זה לא מפגש נעים, למרות שהוא לא קטלני. אבל נפגשנו, נפגשנו, מה עשינו? נפגשנו. אם זה רק מים צורבים, אז פשוט לצאת מהמים, למרוח איזשהו חומר מלחש, אולי איזשהו אלוברה או משהו אנטי-היסטמיני כזה או אחר. במידה וממש רואים את המדוזה עלינו או חלקים מהזרועות הצורבות שלה, לקלף בעדינות, לשטוף במי ים, לא מים מתוקים, לא לשפשף עם חול, זה רק מחמיר את הנזק. אם אנחנו לא רואים מדוזות ורק המים צורבים, אז פשוט לצאת, למרוח על האדום, אבל אם מישהו גילה רגישות יתר, כן. מפתח של פוחיות, אדמומיות יתר, אז אפילו לפנות למיון במידת הצורך, רשמנו. לא לסבול. דוקטור הדס לובינסקי, אני מאוד מודה לך, גברתי, אנחנו מאוד מודים לך שהארת את עינינו וגם את צריבה.